אני חליתי בסרטן בגיל צעיר. מאז שהייתי ילדה ותינוקת גרתי כאן ליד המפעלים וספגתי את זיהום האוויר וגם אחרים. 31,100 איש בעשור אחד חלו בסרטן. הסטטיסטיקות מראות שאנחנו בסיכון גבוה יותר מכל מקום אחר. אנחנו אומרים די, אנחנו לא מוכנים לדבר הזה יותר, לא מוכנים לזלזול בחיי אדם, לא מוכנים לכך שהמדינה פותרת את הבעיה שלנו בסרטן וזה שהיא מוסיפה עוד תשתיות מזהמות ומסוכנות. ככה לא פותרים בעיות, ככה מייצרים בעיות יותר גדולות. משרד הגנת הסביבה לא בדק את כל הסיכונים והזיהום שיכולים לנבוע מהגדלה של אחסון הנפט, והגדלה של הגז, והגדלה של כל החומרים והמסוכנים והנפיצים. מה יקרה אם תתגלגל כאן שריפה מהמפעלים הלאה? מה יקרה אם מחלי הדלק יעלו באש? מה יקרה אם ארובות ייפלו? מה יקרה אם צנרות יתפוצצו? צריך להסיק את המסקנות, אנחנו לא צריכים לחכות לאסון הבא, אנחנו לא צריכים לחכות לחולי הסרטן הבא, אנחנו צריכים היום לעצור את הרחבת התעשיות, את הרחבת נמל המפרץ והדלקים, את הקמת בית הזיקוק החדש בקרקעות הצפון, אנחנו צריכים לעצור את ההוספה של עוד מתקנים מזהמים בבזן עצמה, לעצור את ההוספה של שטחים לתעשיות ולחומרים מסוכנים. חיפה היא לא צ'רנוביל, אנחנו לא רוצים להיות אסון אקולוגי בריאותי, אנחנו מתחננים, תתחילו לראות אותנו, תתחילו לראות את חיי האדם ולא את בעלי ההון.